אנחנו עושים אמבטיה. מי שלא יבוא, חבל. מי שלא יבוא, חבל. אנחנו עושים אמבטיה, מי שלא יבוא חבל, מי שלא יבוא חבל, מי שלא יבוא חבל. צ'וק, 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 צ'וק. שלב א', סיימנו. שלב ב', מגיע. מי שלא יד ימין, דילית יד שמאל, יד שמאל, יד שמאל, יד שמאל אליי, יד, יד, יד שמאל, בית השחי, ציצי של צ'וקי, בטן, איפה בטן? איפה בטן? בטן, רגל ימין, כף רגל, נימי רגל שמאל, רגל שמאל, כף רגל, אמא תביא לנו מגבת. תגידי שלום למצלמה. שלום. תגידי שלום. תגידי שלום.